שבוע טוב לכל האנשים היקרים והנחמדים שנמצאים כאן. אנחנו במפגש נוסף של חוסן טבעי לריפוי ושגשוג גופני ונפשי בכל תחום ותחום, והפוקוס שלנו זה על ייצור יש מאין בכלל, זה הנושא שלנו. ומאז השבעה באוקטובר, הזוועה שקרתה בשבעה באוקטובר, אז אנחנו מקדישים את המפגשים האלה שלנו לשחרור של כל החטופים כמה שיותר מהר ובשלום, ומי שקר לו בין החיים, להחזיר אותו לכאן, להחזיר אותו שינוח על משכבו בשלום כאן. אוקיי, אז אם יש, לפני שאני מתחילה, אם יש איזושהי שאלה שנוגעת למה שאנחנו עושים פה, אז אפשר לשאול עכשיו, ואם לא, אנחנו ישר צוללים. אוקיי, יפה, אז אנחנו צוללים כמו שאני אוהבת. אז אנחנו במפגש הזה משתמשים גם במאסטר טאפינג, גם בצ'קרה טאפינג, אוקיי? בשתי הטכניקות האלה אנחנו משתמשים בו בשביל לשחרר כמה שיותר מחסומים. עכשיו בגדול, כשמדברים על טאפינג, אז הטאפינג בכלל בלי שום קשר לכלום, אוקיי? בלי קשר למאסטר טאפינג, בלי קשר לצ'קרה טאפינג, עצם זה שאנחנו נתופף על נקודות בגוף שלנו, אנחנו פשוט משחררים את התקיעויות, משחררים חסימות. בדיוק תחשבו כמו שאנחנו מנערים בקבוק שהוא לא צלול, נכון? אנחנו מנערים אותו כדי להשיג צלילות. כשאנחנו מנערים משהו, אנחנו מאפשרים לחסימות, לדברים, לקשרים, להיפתח. על אותו עיקרון פה זה בכלל הטאפינג, והוא המקביל, הטאפינג הוא המקביל של הדיקור הסיני, שהמטרה של דיקור סיני זה לשחרר חסימות אנרגטיות. כשאנחנו עושים מאסטר טאפינג, אז אנחנו משחררים חסימות אנרגטיות סימולטנית, בו זמנית, וזה מה שמייחד גם את ה-EFT וגם את המאסטר טאפינג, ואת כל השיטות שהן משתמשות בטאפינג ובדיבור בו זמני, אוקיי? יש כמה שיטות כאלה, אוקיי? כל מיני טכניקות שכולן, כולן ממה שאני יודעת, כולן איכשהו נובעות מה-EFT. גם המאסטר טאפינג נובע מ-EFT, הוא לא EFT, הוא שונה לגמרי, אבל הוא נובע ממנו גם. והרעיון הוא שפשוט במקום מחטים, תפיחות. אז זה יותר נעים, יותר זמין, זה גם בחינם, אנחנו יכולים לתופף על עצמנו, על כל מיני נקודות ברוך, בלי קשר למה שגם נדבר. אבל תחשבו שאתם מדברים בזמן שאתם כועסים, בזמן שאתם כואבים, ואתם מדברים, אז אפשר גם, אם אני פשוט מביאה את זה פה כעוד משהו שאפשר לעשות אותו, אז אנחנו יכולים פשוט, לא, אפילו לא צ'קרה טאפינג, כשאנחנו יש לנו סדר, נפים ידיים או מתופפים ועוברים לנו צ'קרות, אנחנו פשוט יכולים, תוך כדי זה שאנחנו נסערים, כואבים, רגשית או גופנית, פשוט לתופף על כל מיני מקומות בגוף שלנו, מקדימה, מאחורה, רגליים, זה לא משנה. אנחנו מניעים משהו במערכת. תנסו את הדבר הזה, אוקיי? אז גם זו דרך ספונטנית. אנחנו בצ'קרה טאפינג יותר מובנים, אז קל יותר לעקוב אחרי זה, כי כמה אנחנו נשאר לתופף, נעשה את זה דקה ויימאס לנו. כשיש לנו שיטה ויש משהו מסודר, קל יותר לעקוב אחרי זה ולחזור בצורה מונוטונית על הדבר הזה. בסדר? יפה. אז זה לגבי הטאפינג, כי זה שאלות ששואלים אותי הרבה, אז מה זה הטאפינג הזה? אז זו דרך אנרגטית לשחרר דברים. אוקיי, רק רגע. יפה. אז אנחנו נתחיל, היום נתחיל עם הצ'קרה טאפינג, ואז אני נותנת לכם, אחרי זה, אני נותנת לכם דקה, לי ולכם, דקה, שתיים, לעשות את הטאפינג החופשי הזה, ולכל אחד יקשקש, ואני גם אסבור את המיקרופון שלי, ואני
אקשקש את עצמי לדעת תוך כדי תפיחות של טאפים על כל הגוף, אז נתרגל גם את הדבר הזה, ואז אנחנו נמשיך עם המאסטר טאפים. בסדר? אוקיי. משחררת לכם את המיקרופון, בינתיים הצטרפו אלינו עוד אנשים. אוקיי, יופי, נהדר. אנחנו זוכרים פה שכולנו מתכנסים פה למען עצמנו קודם כל ולמען החטופים, המעט שאנחנו יכולים לעשות עבורם. ולפני שאנחנו נתמקד בהם, בואו כל אחד מכם מתמקד במה שהכי מטריד אותו היום, עכשיו ברגע זה. כי כשאנחנו מוטרדים ממשהו, אנחנו לא יכולים להיות שליחים או צינור למישהו אחר. כי האנרגיה שלנו, תשומת הלב שלנו, מופנית למה שמטריד אותנו. אז בואו נשים את מה שמטריד אותנו פה, וכל אחד כותב או זוכר את מה שעכשיו הכי מציק לו, גם גופנית וגם רגשית. וכמובן שאנחנו תכף נעשה גם איזון. גם אם זה נושא שהוא ממש ביום הזה פתאום קופצר, זה לא משנה מה, אבל משהו שמטריד אתכם ברמה גבוהה, או כואב אתכם ברמה גבוהה. בסדר? בואו נעצום עיניים, תתמקדו בנושאים האלה שמטרידים אתכם, ואנחנו נעשה סריקה בגוף. אני אעבור איתכם במהירות על עברי הגוף, מהראש על כפות הרגליים. אז בואו תעצמו עיניים ותתמקדו רק בראש ובפנים. אם יש משהו, תכתבו לכם או תזכרו. תרדו אל הצוואר והגרון, תבלעו את הרוק, תזיזו את הראש קדימה ואחורה מצד לצד, ותראו אם משהו תפוס, מוגבל, משהו כואב בגרון. תרדו אל החזה. שימו לב לנשימה, עד כמה זה פתוח ושוחרר. אם מה הייתם אומרים, אם החזה שלכם יותר מקובץ או יותר משוחרר, ואם הוא מקובץ, כמה הוא מקובץ. תרדו אל הבטן. כל אינוחות לציין. תלכו בחזרה אל הכתפיים, ידיים, כפות ידיים, גב מלמעלה עד למטה, עכוז, חלק קדמי של האגן, כל האגן, מקדימה, אחורה, כל מה שבתוך התחתונים, אוקיי? זה האגן מקדימה, אחורה ולמטה, הכל, כל אינוחות שיש בחוץ, בפנים, לציין. לרדת אל הרגליים ואל כפות הרגליים. אם יש לי נוחות, תזיזו גם את המפרקים, תשימו לב אם משהו לא נוח. אוקיי. לגימת מים, לחיים ול100% ריפוי וסגסוג. ברוח הבורא, ברוח הבריאה, ברוח השכינה, ברוח אלוהים, ברוח אלוקים, ברוח השם יתברך, כל אחד איפה שזה מדבר אליו. כמובן שאנחנו נפנים זרקור ענק, עצום, של אור, חום ואהבה, לכל החטופים, לכל בני המשפחה והמעגלים שלהם, לכל המשפחות השכולות, לחולים, לפצועים, לחיילים, לשוטרים, כל כוחות הביטחון. ובאופן כללי לכל בני האדם, חיות, צמחים ודומם, כי הכל אחד והכל מחובר. כשלנו כואב גם להר כואב. קשה לתפוס את זה.
אבל זה מגיב, אנחנו יודעים שהקירות מדברים, נכון? קירות מדברים, החיות מגיבות, הצמחים מגיבים. לכל מה שקורה. אוקיי, אני בודקת איזון? יש. אז אבל אנחנו נתחיל עם הצ'קרה, אנחנו עושינו את האיזון של החיבור שלנו, ובואו נתחיל עם הצ'קרה טאפי. תבחרו מספר מ-1 עד 38. ואנחנו מתופפים. תדר מספר שלילי באיבר מאיזון, מסביב לטבור במעגלים גדולים. אני וגופי בחוסן טבעי. אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק, בין הגבות, זה כבר קרה, בקלי קלות, תודה. עכשיו החיובי, אותו מספר. תדר מספר חיובי באיבר לאיזון, אני וגופי בחוסן טבעי, אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות. תודה. בואו נשקשף את הידיים חזק. ועכשיו נניח אותם ונעשה את אותו דבר במגע מספר אחר, בין 1 ל-38. תלר מספר שלילי באיבר לאיזון על הבטן. אני וגופי בחוסן טבעי. אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. חוזרים, תדר מספר חיובי באיבר לאיזון. אני וגופי בחוסן טבעי. אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. עכשיו בעיסוי תבחרו מספר בין 1 ל-38. תדר מספר שלילי באיבר לאיזון, בטן, אני וגופי בחוסן טבעי. אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. חיובי, אותו מספר. תדר מספר חיובי באיבר לאיזון, אני וגופי בחוסן טבעי, אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. עכשיו אנחנו נעשה את זה, בלי, אחרי זה נעשה את זה בדמיון, עכשיו אנחנו נעשה את זה בהתמסרות מוחלטת לאינטליגנציה הגדולה, ואנחנו לא בוחרים מספר. אנחנו פשוט אומרים התדר השלילי באיבר לאיזון, ואחר כך התדר החיובי באיבר לאיזון, ואנחנו יודעים שיש מספר, אנחנו יודעים שיש כוונה, אבל אנחנו לא יודעים מה, וזה לא משנה, וזה העניין, ההתמסרות המוחלטת. אז בואו, כל אחד פה מה שבא לכם, אפשר לתופף, אפשר להניח ידיים, אפשר לעשות עיסוי, מה שבא לכם, אוקיי? תדר לא, סליחה. סליחה, אני מפרטה איתי. להניח ידיים. או לתופף, זה לא משנה. התדר השלילי באיבר לאיזון, אני וגופי בחוסן טבעי, אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. בא לי עכשיו לתופף, וכך אנחנו משחקים עם זה. תדר השלילי באיבר לאיזון, חיובי, איריס, החיובי הפעם. סליחה, תודקת רחל על ההירנות והמהירות, כל הכבוד. התדר החיובי באיבר לאיזון, אני וגופי בחוסן טבעי, אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. איזה יופי. עכשיו אנחנו עושים את זה בדמיון. לא, הידיים מונחות איפה שאתם רוצים, רוצות, רוצים, ואנחנו פשוט עוברים רק עם תשומת הלב שלנו בין האיברים, ויש לנו מספר, בוחרים מספר, מ-1 עד 38. תדר מספר, שלילי באיבר לאיזון, אני וגופי בחוסן טבעי, אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני,
באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות. תודה. תדר, מספר חיובי בעבר ליזום. אני לגופי בחוסן טבעי. אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות. תודה. אוקיי. אז עשינו את כל האפשרות, את כל האפשרות שכרגע יש לנו. אתם כבר יודעים שאתם יכולים מאוד להיות שבהמשך יהיו עוד אפשרויות, אפשר לדעת אף פעם. דברים מתפתחים תוך כדי תנועה, אבל הדברים האלה, וזה הכי חשוב, זה לא אבל, הדברים האלה עובדים, והם עובדים חזק, והם עובדים נהדר, וממליצה לכם, גם לי שיש בעיות, בלילה, פשוט תתרגלו את זה, תעשו לכם את זה הרגל, לעשות את זה לפני שנה. זה, אתם פשוט תגלו שאתם נרדמים הרבה יותר בקלות. המונוטוניות הזאת של התהליך, גם בלי, ואפילו בדמיון, אפילו בדמיון, לא להניח ידיים, לא לעשות כלום, פשוט לשכב ואו לבחור מספר, או פשוט להתמסר התדר השלילי, התדר החיובי, והמונוטוניות הזאת פשוט מרדימה את המוח. כי בעצם למה אנחנו לא נרדמים? כי המחשבות, מחשבות המחשבות שמטרידות אותנו, והדבר הזה פשוט משקיט את המוח. תרגלו את זה, תהיו אלופי עולם, תהיו אלופי עולם בזה, שברגע האמת שתצטרכו את זה כשאתם לא נרדמים ממש לילה לבן, אתם פשוט תעשו את זה וזה יעבוד. נהדר. אז עכשיו אנחנו, מה שאנחנו נעשה, אנחנו פשוט נתופף על כל מיני, על כל הגוף, מה שבא לכם, אוקיי? אנחנו פשוט ללכת לתופף על הפנים, אוקיי? אנחנו מתופים על כל הידיים, אוקיי? יפה. פשוט לתופף על כל הגוף, על הטוסית, על הנגליים, על הבטן, אוקיי? עד הסוף. אז תקשיבו, מה שאני עושה עכשיו, כדי שניתן לזה גם את ה... גם ניתן לזה את ה... את הווליום שלנו, את הקול שלנו, פשוט דברו את מה שמדהים אתכם, דברו את מה שכואב לכם, תוך כדי הטיפוף. מצלמות, תבדו שהמצלמות סגורות, שאני סוגרת גם, לא את המצלמה, סליחה, את המיקרופון, אתם תסגרו את המיקרופון, תבדו שלא נראה משוגעים לגמרי, וכל אחד שישתגע עם עצמו תוך כדי טיפוף, בסדר? הנה אני סוגרת גם את שלי, ויאללה, אנחנו פשוט מתפרעים. אוקיי, איזה כיף, משחרר, אמרתם דברים? זה כמו מקלחת. יפה, אני התפרעתי, יש איזה נושא שמטריד אותי, פשוט התפרעתי, נתתי לזה מילים. יופי, נהדר. אז אם יש לנו עוד טכניקה... אין, סליחה שאני קוטעת אותך, לא הבנתי מה עשית. מה, תופפת על כל הגוף ואמרת לתופף על כל הגוף ולהגיד מה שמטריד אותי? כן, פשוט לדבר, להשתגע, לתופף, ולדבר חופשי, טיפוף דיבור חופשי. על מה שמטריד אותי בעצם. על מה שמטריד אותי, כן. הבנתי. טוב, תודה. מה רע בזה? אוקיי, יופי. אז עכשיו אנחנו עוברים למאסטר טאפינג. אוקיי, כשאנחנו עוברים למאסטר טאפינג, אנחנו מדברים על תהליך, גם על תהליך שהוא מובנה, רק שפה זה דורש מאיתנו יותר מיומנות, יותר עבודה פה. אנחנו צריכים לאתר איברים, אנחנו צריכים לאתר תמר, ותמר זה המערכת הרגשית שלנו. אוקיי, זה כבר תהליך יותר ממוקד. אוקיי, יפה. אז אנחנו עכשיו
אנחנו כל אחד עם הבעיות שלו, רשמנו, שמים את זה בצד, תהפכו את הדף, לא מעניין. הכל בנו עכשיו מפוקס, ממוקד, נטו, בכל החטופים שנמצאים שם, בכולם שם. אני יודעת, כשאני חושבת עליהם, אני חושבת גם על אלה שחזרו, ובעצם הנפש שלהם שבויה שם, הלב שלהם עם החטופים והנפש עם הזוועות שהם עברו, לא פשוט. אוקיי. איריס, כן. היום עלה לי משהו בקשר לזה, ואני רוצה שתף בלי דבר אליי, שאנחנו מתמקדים בחטופים, והם כרגע בתפקיד קורבן, הם קורבן של סיטואציה, ואני חשבתי שצריך להתמקד, אולי בו זמנית, אולי, לא יודעת, מה שנשמע לך, אבל צריך להתמקד במי שהמפתח ביד שלו, ולשנות שם. הם תוצאה, אבל העבודה צריכה לעשות לא עליהם, למרות שהכל אחד והכל זה, אבל אם רוצים ללכת למפתח ולפתוח דלת, אז צריך את זה שיושב על הדלת עם המפתח, לא את מי שזרקו אותו. ככה עלה לי היום, זה עלה לי באופן ספציפי. אבל אני חושבת שהמפתח הוא בידיים של הבורא. אז זה ברור, זה הנקודת מוצא פה, זה מה שאנחנו עושים פה, ההתמסרות המוחלטת, כל מה שאנחנו עושים זה באמת כאילו מהבורא. ולמה שאת אמרת לי, אירי, זה נכון, אנחנו עובדים למענם, אבל מה שאנחנו מכוונים אליו, זה כל מה שמונע, כל המחסומים שמונעים את חזרתם. זאת אומרת, הפוקוס הוא על המחסומים. אז המחסומים זה בתודעה שלנו גם, בתודעה של מי שמחזיק את המפתח, וגם בתודעה שלהם, אוקיי? כי אנחנו לא יודעים, אנחנו רק יודעים שזה אל, זאת העובדה. בסדר? אז בהחלט, אנחנו בהחלט מכוונים לשם. יפה. אז גם זה בהגדרה של הנושא, יוצרים יש מאין למען שחרור החטופים. אוקיי, אז אנחנו נאתר את הנכת לחוברת איברים. רק רגע, בואו תוודאו שהמיקרופונים סגורים. רק רגע. אוקיי. יופי. בדקתי זאת. האיבר הראשון בסיפור הזה, בצד ימין, לא. ולגוף אמצעי, כן. עד חמש, עד שבע. שש, שבע. מערכת העיכול. בחלק שנמצא בבטן. עד שש, כן. עד שלוש, כן. אחת, לא. שתיים, לא. שלוש. טרסריון וטיפוף על קו הקרקע. זה החלק שממשיך מהקיבה. רגע. עובר את תמר. תדרים, כן. צד ימין, לא. עד 29, כן, עד 24, לא, עד 27, 28, 29. זה לא 28, זה 29. צד ימין, לא. עד 3 בשמאל, לא. 4, לא. 5, כן. הלם תרבות, לא. הלם קרב. תזכרו שאנחנו מדברים מנקודת המבט של החטופים. אנחנו הקול שלהם עכשיו. הלם קרב של מי? שלהם, כן. איך זה קשור אליהם עכשיו? למה דווקא זה יוצא עכשיו? אנחנו לא יודעים. לא מטופל. קו הקרב. הלם קרב בטרסריון. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק.
דגימת מים. תדר מוסף בתריסריון, כן. אני בודקת מספרים, אחרי זה נעבור לשם. עד 10, כן. עד 5, כן. עד 3, לא. 4, כן. תדר 4. נראה מה זה. אוקיי, הנה 4. נקרא סנצ'רי. צד ימין, לא. אנחנו בשמאל, עד 3, לא. 4, כן. הגבול לא ברור, כן. הגבול של מי לא ברור? של החטופים, לא. של מי ש... סליחה. של מי שמחזיק בהם, כן. הגבול לא ברור, בתריסריון, אני ואופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. נהדר. תדר נוסף בתריסריון, כן. עד 10, לא. עד 15, כן. עד 13, לא. 14, לא. 15. יש מיקרופונים פתוחים. סידרתי את זה פה, אוקיי. תדר מספר 15. צד ימין, לא. אז זה שמאל, חגיגנות, לא. זאת אומרת, אחת, לא. שתיים, כן. שנאה, עוינות, רשעות. מהצד של מי שטפל בהם, כן. מי שמטפל בהם, מי שמתעלל בהם. השנאה בתריסריון, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. מעולה. תדר נוסף בתריסריון לא, אז אנחנו נעבור אל האיבר הבא. צד ימין, לא. פלגוף אמצעי, לא. אז זה תחתון. עד 5, כן. עד 3, כן. 1, כן. אגן. עד 10, כן. עד 5, כן. עד 3, כן. 1, לא. 2, לא. 3. אנרגיית החיים. מתחת לעצמות המריח. תדרים, כן. צד ימין, כן. עד 10, כן. עד 5, לא. עד 8, כן. 6, לא. 7, לא. אז זה 8. שיקורי. צד ימין, לא. אנחנו בשמאל, עד 4, לא. עד 4, לא. 5, לא. 6. מחולל דרמה כדי לקבל מה שרוצה. מי מחולל דרמה? אלה ששובים אותם, כן. אלה שחטפו אותם. אוקיי. מה אמרנו באנרגיית החיים? אוקיי? מחולל דרמה כדי לקבל את מה שרוצה באנרגיית החיים. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. תדר נוסף, לא. אז אנחנו עוברים לאיבר הבא, אנחנו נעמיק, לא. איבר מספר 3.
צד ימין לא. ולגוף אמצעי, רגע, צד ימין לא. ולגוף אמצעי, כן. עד חמש, כן. עד שלוש, כן. אחת, שתיים, כלום הצלעות. גדילה. יש לנו שישה סעיפים. עד שלוש, כן. אחת, כן. כלום הצלעות כיחידה אחת. כל כלום הצלעות, אוקיי? כולל, זאת אומרת, כל ה-12 צלעות, כולל עצם החזה, הכל, כל מה שמחובר. טיפוף על עצם החזה עולים ויורדים. תדרים לא, מחשבות כן. עד ארבע לא, עד שש לא, שבע לא, אז זה שמונה. מגדילה. טור א' לא, אז זה ב', עד עשר, כן, עד חמש, כן, עד שלוש, לא, עד שלוש, לא, ארבע, כן, פוחד מהלא נודע. מי פוחד מהלא נודע? חטופים, כן, איך לא. בכלוב הצלעות זה הגנה על כל האיברים הפנימיים, אוקיי, באזור החזה, האיבורים החיוניים, נשימה זורה, נשימה, לב, אוקיי, בואו, זה אנחנו נתופף על עצם החזה, פוחדת מהלא נודע, בכלוב הצלעות, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. בגימת מים. מחשבה נוספת בכלוב הצלעות? לא. אז אנחנו הולכים לעבר הבא. צד ימין? לא. סליחה. פלא גוף אמצעי? לא. אז זה תחתון. עד חמש? כן. עד שלוש? כן. אחת? לא. שתיים? לא. מערכת השתן? שלוש, זה מערכת השתן. שופכנים? כן. שניים? לא. ימין? לא. אז זה שמאל. טיפוף? תחילת הגבות. תדרים? כן. צד ימין? לא. עד 29? לא. עד 34? כן. עד 32? לא. 33? כן. צד ימין? לא. ואנחנו בשמאל. עד 3? לא. 4? לא. 5? לא. 6? ילדותי? לא. לא בשל. מי לא בשל? החטופים? לא. אלה שמטפלים בהם, מטפלים בהם, מילה כזאת לא נכונה. אלה שהם אצלם? לא. אלה שמחזיקים בהם, שאוחזים בהם, שתופסים מחזיקים אותם. מחזיקים בהם זאת מילה עדינה. השובים שלהם. השובים שלהם. זה גם מילה. זהו. וכאילו, אני לא סתם מתבלבלת פה, כי הכל זה מילים עדינות ל... זוועה הזאת שהם נמצאים בך, לא מחזיקים בהם ולא שובים אותם, ואי אפשר תאר בך ואי אפשר לדעת בך, כאילו איך לקרוא למה ש... ש... לתנאים האלה שהם נמצאים בהם. אוקיי, אז אני בודק... מתעללים. מה? מתעללים. כן. אז בואו נראה, אז ה... אנחנו פשוט נקרא לזה... בפשטות, אלה שחטפו אותם. פשוט לקרוא מפלצות, אפשר לקרוא פשוט מפלצות. אז זהו, זה אנחנו, הבעיה שאם אנחנו נקרא מפלצות, זה נכון, הם מפלצות, אז אנחנו מנציחים את המציאות הזאת במחשבות שלנו. אז אנחנו לא רוצים. השאלה אז... אם זה נורא להשתמש במילה שהיא יחסית עדינה, כאילו למה זה נורא, ואם זה בשבילנו עכשיו, מבינה? אם אנחנו אומרים שובים וזה מילה יחסית עדינה לזוועה שהם עוברים,
אבל אולי מבחינת סמנטיקה בשבילנו כרגע זה בסדר. אז אלה שחטפו אותה, הם לא שבועים. כשמדברים על שבועים, משהו אחר. אלה שחטפו, הם אלה שמחזיקים אותם עכשיו. כן, זהו, זה פשוט... הכל... זה בסדר, אנחנו לא נתעכב על זה. זה הכל נכון. אני רק אומרת, כדי שנהיה צמודים למציאות, אז זה אלה שחטפו אותם, או החוטפים, כמו שכתבה פה מישהי. כי זה מה שמדויק. כאילו, יש לנו את המילה חטופים, אז מי שחטף אותם. אוקיי? אז זה כאילו ברמת העובדה, ואז אנחנו לא נותנים להם שמות, ולא עושים פה כל מיני הטיות. אלה שחטפו אותם, ברמת העובדה. הם חטופים וחטפו אותם. מי חטף אותם? מפלצות, כן, לא נפטר על זה. כמובן. יפה, אז עכשיו אנחנו, רגע, אז אנחנו בתנאים, התנאים, לא בשלים. זה בחוויה של החטופים. למה הכוונה פה? לעולם לא נדע. בואו נתופף. אני רק לא זוכרת איפה. תודה. כן, אוקיי. התנאים לא בשלים. בשופחן השמאלי, אני וגופי וחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. אוקיי. תדר, רגע, תדר נוסף, לא, להעמיק לו. אנחנו הולכים לאיבר הבא. צד ימין, לא, פלגוף אמצעי, כן, עד חמש, כן, עד שלוש, כן, אחת, כן, חזה. עד שמונה, כן, עד ארבע, כן, עד שתיים, כן, אחת, לא, שתיים, שרירי החזה, מתחת לבית השחי לטיפוף. תדרים, מחשבות, אז רגשות, לא זה ולא זה, אז רגשות. דף אחד לא, שתיים לא, אז זה דף שלוש. הטור ג' לא, ד' כן. טור ד', נבדיל את זה, הקרינה. עד 16 כן, עד 8 כן, עד 4 לא, עד 6 לא, 7 לא, 8, כפו, או לא כפו, כפו כן, מי כפו, מזג האוויר לא, חטופים כן. שרי חזה, איפה אמרנו? מתחת לבית השכם. כפו בשרי החזה. אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. תדר נוסף? לא. אז אנחנו הולך לאיבר הבא, ואז נבדוק מה מישהו יוצא, לבדוק מה קורה איתו, מה קרה עם העניינים שלו. צד ימין? כן. כל הגוף? לא. עד רק רגע, עד שבע. עד שבע, כן. עד ארבע, כן. רגע, תספורת. עד ארבע, כן. עד שתיים, לא. שלוש, לא. ארבע, מוח. בקטגוריה של מוח בכללי. עד שבע, כן. עד ארבע, כן. עד שתיים לא, שלוש. קרום המוח הכבישי, או הכבישי, אולי חסרה פה, בכל אופן מדובר בקרום, יש שלוש המוח, במוח יש שלושה קרומים, שלוש שכבות של קרומים, אז הקרום האמצעי, הכבישי, הטפטוף הוא עין שלישית, תדרים, כן.
צד ימין, כן. עד 10, כן. עד 5, לא. עד 8, לא. 9, כן. קלמטיס. צד ימין, לא. אז זה שמאל, עד 4, לא. 5, לא. 6, כן. הרואה ואינו נראה, לא. כמו גז שמתעדה. מי זה כמו גז שמתעדה? העסקאות לשחרור החטופים, לא. החטופים עצמם. אנחנו יכולים להבין את המושג הזה, נכון? פה. כמו גז שמתעדה. בקום המוח הקבישי. אני בגופי בחוסן טבעי. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. לגימת מים. תדר נוסף? כן. בקום המוח? כן. עד 10? כן. עד 5? לא. עד 7? לא. רגע, עד 7? לא. אמרנו עד 10 כן, עד 7 לא, 8 לא, 9 כן, שוב 9, שוב קלמטיס, אבל כנראה במשמעות אחרת, לא משמעות, בבית אחר. צד ימין כן, עד 4 כן, עד 2 לא, 3 לא, זה 4. לא מתיישב במקום אחד, כן. לא מקוקע, לא, לא מתיישב במקום אחד. החטופים, כן. כנראה שגם עכשיו מטרטרים אותם בכל מיני מקומות. אוקיי, מתופפים פה. לא מתיישב במקום אחד, בקום המוח הקבישי. אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. תדר נוסף? לא, יפה. אז בואו אנחנו ניקח, נלגום מים, נעשה הפוגה, פאוזה. לפני שאנחנו עוברים אל ההטמעה של ה... תדר חיובי. אני מזכירה לכם שכתבתם משהו בתחילת המפגש, כל אחד כתב, אני מקווה. אז תלכו לרשימות שלכם, תראו מה כתבתם או תזכרו מה שכתבתם, ותראו אם יש איזשהו שינוי, איזשהו הקלה. Okay? ואני אשמח אם מישהו רוצה לשתף. אני יכולה, מי? יש מי שרוצה לשתף? כן, הרבה יותר רוגע. כן, תליה. וגם כשהזכרת קודם את העניין של מעורר דרמה כדי להשיג משהו, מה שזה היה אחד הסעיפים, זה היה כאילו שנייה לפני זה חשבתי על על המשפט הזה, שזה פשוט בול. תורה. ממש, כן. יפה. תודה. תודה לך על השיתוף. אני יכולה גם לשתף, שהתחלתי את המפגש, ממש שעה לפני המפגש, קיבלתי איזושהי שיחת טלפון, שדי הטרידה אותי. אז הרגשתי את המוטרדות הזאת במפגש, ממש ברמה של 8. ואני עכשיו מסתכלת על זה, 0. אני נוחה לגמרי, אני אפילו כאילו לא מבינה מה, למה, הנה, אפרופו דרמה, הנה, למה הדרמה הזאת שכאילו אני נכנסתי לתוכה, על מי ועל מה, על כלום, אני עכשיו מסתכלת על זה, זה אפילו מצחיק אותי, אוקיי? אתם יכולים להסתכל על הדברים שלכם ולראות אם משהו רגוע לכם? אוקיי, יופי.
איריס, תודה לך על השיתופים שלך כל הזמן, זה לא ברור מאליו. אני, האמת שלא נעים לי לשתף, כי זה ייראה כזה כאילו, מה, אני משתפת, הרי זה אני כאילו... כן, אבל זה חשוב לנו, לי לפחות, זה חשוב לשמוע גם את הצד שלך. נכון, נכון. אני חושבת שאת שמחה לשמוע אותנו, אבל תודה שאת משתפת בעצמך. תודה, בשמחה רבה. כי אני מביאה גם את עצמי לפה, כולנו, אנחנו, כשאנחנו, אני רוצה להגיד עוד משהו. בכלל, לכל המטפלים, בכל השיטות, לא משנה איזה שיטה, ובכלל לכל האנשים שהם עוסקים בלעשות טוב לאנשים אחרים. כשאנחנו עושים טוב, וכשאנחנו מטפלים או עושים טוב בכוונות שלנו, אנחנו מרוויחים בגדול מהדבר הזה. כולנו מכירים את העקרונות האלה, נכון? לא בשביל לקבל משהו, אנחנו פשוט באופן אוטומטי, מעצם זה שתשומת הלב שלנו נמצאת בשביל מישהו אחר, בשביל שהוא ירגיש טוב, בשביל לעזור, הדבר הזה אוטומטית. כדי שזה נוכל להיות במסלול הזה, אנחנו צריכים להיות במקום הזה. אנחנו לא יכולים לבוא עם לב מקובץ ולעזור למישהו, אוקיי? אז אנחנו כולנו מרוויחים מזה. אוקיי, אז אנחנו נעבור אל ההטמעה החיובית, נעשה איבר אחד ותדר אחד. רק רגע לפני כן, אז אני רק רוצה להגיד משהו, אני גם כתבתי את זה, אבל למי שפספס את ההודעה, במוצאי השבת הבא, אני לא אעביר את המפגש, אני פשוט לא יהיה בבית, דווקא מסיבות טובות, כי יש מפגש, יש לי מפגש מחזור, אני למדתי בפנימייה חקלאית, מגיל 14 עד גיל 18, אני כבר בת 64, ויש לנו מפגש של 50 שנה, לא, זה בלתי נתפס, מה שהתחלנו את הפנימייה, יש פה ינוקות. אז נפגש של 50 שנה, אז זאת סיבה שאני לא אהיה, ובסדר, אבל המנחות האחרות נמצאות, ואנחנו ניפגש כמובן בעזרת השם בעוד שבועיים. אוקיי. אז האיבר הראשון, האיבר הראשון והיחיד, בהטמעה החיובית, צד ימין, פלג גוף אמצעי, עד 5, עד 3, 4, לב. עד 10, עד 5, עד 8, 7, 8, 9. סליחה, מה יש לי? עד 8 אמרנו, לא רק רגע? יצאתי מאיזון. יצאנו. רגע, מה היא? ושוב, איזון מקוצר. בודקת. אוקיי. אנחנו בלב? כן, עד פה זה בסדר. עד 10, כן, עד פה זה בסדר. עד 5, כן? לא. תקשיבו, הנה, אפשר גם להיות כאילו מאוזנים, אבל כאילו המחשבה והמוח לא בסנכון, אנחנו בכלל, כמו שעכשיו, אני בעצם כאילו שואלת, ואני לא מבינה בכלל מה אני שואלת, כאילו יש לי איזה נתק במוח, אז זה יכול להראות מה שזה רוצה, אין פשוט, אין האק פה, אין מישהו פה. בסדר? סלמת רגע, אני בודקת שוב איזון. כן, אוקיי. עכשיו אני אהיה הנהג. אז הנהג להיות במודעות פשוט מה שאני שואלת. בודקת, אנחנו בלב, כן, עכשיו זה בסדר, עכשיו אני פה. בלב, כן. עד 10, כן. עד 5, לא. זה בסדר, זה מה שהיה לנו קודם. עד 8, לא. 9, לא. 10. שסתום תלת צניפי, טיפוף מתחת לכתפיים. תדרים חיוביים. עד דף 3, לא. דף 4, כן. עד 26, כן. עד 24, לא. 25. תדר 25 זה תדר של דאגה לאחר. אוקיי? דאגה למישהו אחר. ברור שאנחנו דואגים פה, אנחנו נתופף את זה בחיובי של הפן, את הפן החיובי של התדר הזה. מתחת הכתפיים, אוקיי? דאגה מהלב.
רק דיברנו על זה. ראיית האחר, אכפתיות, אהדה, התגייסות לאחרים, רוגע, איזון, יציבות, עצמאות ויכולת לסמוך על החיים ועל אנשים בשסתום התלת צניפי, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. אז אנחנו הגענו לסוף המפגש. תודה רבה לכם. תודה שאתם פה, שאתם מתמידים לבוא. תודה רבה. תודה רבה, איריס. שבוע טוב. תודה רבה לכם על ההתמדה הזאת. זה כל כך חשוב בשבילנו ובשביל, באמת, בשבילם. להחזיק את הנר הזה עבורם ובכלל עבור כולם. תודה רבה לכם, שבוע טוב ולילה טוב. טוב, תודה.